פשוט בהצלחה שיהיה. שנה הבאה יהיה יותר טוב. מושפזת מיום שני שעבר. אני פה ואני חייבת לבחור, כי אני רוצה שיהיה שינוי קצת. תפגוש אותי אחר כך ואני אגיד לך שמה שבחרתי זה יהיה אמת. אחרי הבחירות יהיה בסדר. ואני אופטימית. ואני פגש אחרי הבחירות. אם אתה מצביע, אתה משפיע. לכן באתי להצביע וחוזר לעבודה. חשוב לי להצביע, כי זה המדינה שלנו, חשוב. ילדים שלנו פה גודלים. לא מוותרים על הזכות שיש לנו, זה חשוב לנו. מרוב שהרגיזו אותי במשך החודשיים, לא יכולתי להתאפק, אפילו אם אני אחרי לניתוח. מספיק, צריך שיהיה סדר במדינה הזאת. אחד צוחק על השני, כל נפש. מצפים כמובן להרבה יותר טוב. אני בכל הבחירות שהיו עד היום, כשהייתי בארץ הצבעתי, וזה מאוד חשוב לי. אפילו על ארבע הייתי מגיע. לדעתי זה סוג של אזרחות, ויש לי גם דעות פוליטיות שעם הזמן הלכו ונהיות נהיו יותר שורשיות, יותר עמוקות, לדעתי, כי אני מבין יותר טוב מה שקורה במדינה.